בגלל כל השקרים והרמאות שלך וזה שהיית את האנשים, הגשנו מדרך תביעה ייצוגית, ממש נמצא פה. מי שלא מכיר, לפני כשנה, בחודש מרץ, התחילו להופיע בפייסבוק מלא פוסטים על איזושהי מאפייה בחולון שהוציאה ליין שלם של מאפים טבעונים, עוגות גבינה טבעוניות, פחזניות טבעוניות. בזכות ערנות מאוד גדולה של הקהילה הטבעונית, החלטנו בויגן פרנדלי להרים את הכפפה, לקחת את המוצרים האלה, לשלוח אותם לבדיקות מעבדה, ולתדמתנו גילינו שכל המוצרים ששלחנו הכילו גם חלב וגם ביצים. עכשיו בדרך לבית המשפט המחוזי בלוד, להגיש את התובנה הייצוגית נגד מאפי ניר. אחרי חצי שנה בערך שאנחנו אוספים ראיות ופועלים עם הצוות המשפטי של העמותה, סוף סוף הגענו למצב שאנחנו גיבשנו כתב תביעה. אנחנו מהוויגן פרנדלי, בגלל כל השקרים והרמאות שלך וזה שהיית את האנשים, הגשנו מדרך תביעה ייצוגית. באמת חבל ששיקרת ככה לכך הרבה אנשים, אמהות שבאו אליך עם ילדים שלהם, שרגישים מלקטוז, פשוט שיקרת להם. אתה יכול להגיד למה שיקרת לאנשים? למה רימית אותם? אני מצאתי פה בבקשה, תודה רבה. אנחנו אמנם הגשנו תביעה היום, אבל אנחנו נעדכן אתכם לגבי כל ההתפתחויות. אנחנו באמת מאמינים שהתביעה הזאת תשמש כאבן דרך, ותמנע ותרתיע מחברות נוספות לשקר ולענות את הציבור.